יש שיגור ושידור ושיעור בעזרת השם ליל שישי פרשת וירא. קראתי לשידור המלחמה על הים, זאת שמתקרבת הולכת ומגיעה עוד רגע ורגע. נזכרו שתמיד אמרתי לכם שהמלחמה תתחיל בים, ואיזה מלחמה זאת תהיה, מה יקרה בה, איך יקרה בה, מה בעצם התרחישים. אנחנו קודם כל נחכה שיבוא המאזין הראשון או הצופה שישוגר לכאן בחצות לילה ליל שישי. אם יש מישהו שקיבל שיגור בשידור בשיעור, יעלה ויבוא. אלה שעלו במפתח, לא מפתח הגאולה, הם רואים את זה במונח. אז אם אתם רוצים לראות את זה ברוחבי ויותר ברור בצלול, תעברו למפתח הגאולה, כי גם אני לא רואה את הכיתוביות שנמצאות בצד הזה. אז ראיתי פה שרחל אמר עולה, ואני בסדר, בואו נראה מפתח הגאולה. תעלו, תגישו בפיסטוק אתר מפתח הגאולה, ובעזרת השם תגיעו ותהיו חלק מהעניין הרוחבי. אז קודם כל, חודש טוב ומבורך, חודש טוב, חודש מוצלח, חודש משמח. הרבה דברים יש בחודש הזה, אנשים לא מודעים את כוחו של ראש חודש. וזה גם תקופה שהיא, אף אחד כביכול לא יודע מה הולך להיות בה. עכשיו, אז אני קודם כל אומר, תעשו שיתופים, תעלו את השידור לסטורי, מי שנכנס, מי שיכנס, מי שיכול להפיץ. כמה שתעבירו יותר, ככה יהיו יותר צופים, ככה נוכל להעלות את הדברים. תראו, קודם כל נדבר, למרות שעוד לא עלו האנשים, נחכה שיעלו. אבל בינתיים אני רק אגע בכמה נקודות מאוד חשובות על גבי הראש חודש הזה שאנחנו נמצאים ומצויים בתוכו. יש מישהו בבית? יש מישהו? אני מבין שאנשים אחרי חצות לילה אין עם מי לדבר. בצד המזרחי אני רואה שכבר עלו, ופה פשוט תדעו שהפיסטוק נותן לי פה לשדר רק במאונח. אז מי שרוצה לראות ברוחבי, מסך רחב, אז יעבור למפתח הגאולה. בסדר. טוב, אז עכשיו ככה. קודם כל, למרות שאין הרבה צופים וצופות, ועין לציון טרם הצטפתה וטרם צופיה, אבל מי שיראה את השידור מחר או מחרתיים או בעוד שעתיים, הכל יכול להיות, אז כדאי שנבין רגע איפה אנחנו מצויים במרחב. אז בואו ניגע ישירות במרחב. רציתי שיעלו, אני מבין שהשעה מאוחרת, עלינו מאוחר ליל שישי, אבל רק שתדעו, אני אגיד את זה בתחילת השידור, וגם מי שלומד תורה בלילה, כתוב שחוט של חסד משוך עליו כל היום למחרת. ובליל שישי כל דקה וכל שעה שאתה שומע שיעור תורה, זה כמו אלף אלפי שיעורים שהיית שומע בימים רגילים. עכשיו, אז תדעו שאנחנו בעזרת השם נשתדל שיעלו ויבואו כל האנשים שאמורים לעלות. אז ככה, תראו, פשוט רציתי לחכות שיעלו עוד, אבל אני אתחיל, ומה שיהיה, ומי שיגיע, יגיע, מי שיש לו זכות, יש מניין, אין מניין לבניין, אבל הכל בסדר. אני פשוט, בצד ההוא של בפיסטוק הרגיל, מה, לא רואה מה כתוב שם. תעברי, תעשי טובה, דורית, תעברי לאתר מפתח הגאולה, אז אני אוכל לראות את התגובות שלכם. פשוט, אני צריך לשים פה עוד מסך בשביל לראות את שניכם. אז תראו,
תראו, בואו נגיד לכם מה התסריטים של המלחמות על הים. אמרתי כבר, מי שהקשיב לחודשיים האחרונים או לחודשים האחרונים, אמרנו שמלחמה אמיתית תיפתח על הים. אני חושב שהמלחמה תתחיל, מה שנקרא, כל רגע היא אמורה להתחיל, זה או מהלילה, אבל בעיקר נראה לי תחילת שבוע הבא. קודם כל, בואו תשמעו רגע משהו, אני תכף אגיע לכל מה שהיה אתמול, אבל אני התחלתי לדבר על מה שהולך להיות בים. אתם יודעים שאחד הדברים, כאילו, שם אלוהים, שהוא שם של דין, הוא תמיד מסתיים במילה ים, אלוה ים. עכשיו, כשהמצרים למשל אמרו שמבול הקדוש ברוך הוא לא יעשה להם, כי מבטיח שלא יעשה יותר מבול בעולם, אבל הם לא מבינים שהוא לא, הוא הבטיח שעל העולם הוא לא יעשה מבול, אבל הוא יכול לעשות מבול לארץ אחת. הוא יכול לעשות, הרי תראו, הפגיעה הראשונה בעשרת המכות, שעכשיו אנחנו נחזה בהם לדעתי בשידור חי, מכות הרבה יותר מורחבות ממה שהיו במצרים של הסיפור. אנחנו בעזרת השם נחווה אותם, כי כתוב שכמו בעת יציאת מצרים, הראינו נפלאות, כמו בצאת מצרים, נפלאות זה 50 פלאות, זה נון פלאות, 50 יכולות של פלאי פלאים. אנחנו הרי במשך השנים האלה, מאז שאנחנו פה, התאבנו כמנידה. את הניסים הפרטיים, אנשים ראו רק לאיתם, ובדרך כלל שמעו, לא זכו להיות חלק מהנס. או להבין מהו בעצם כוחו של נס, או כוחו של משהו שהוא על-טבעי. אז מי שלא הבין עדיין, שכל העולם שסביבנו הוא ניסי. אבל התרגלנו, ואתמול אני רוצה להגיד לכם משהו לכל אלה שהיו אתמול, והייתה לנו שם איזושהי בעיה. קודם כל, הכל היה טוב ונפלא. זה אחד, זאת אומרת, באמת, יש פה תודה מיוחדת לכל אותם אנשים, ובזכות נשים צדקניות ניגאל, כל מי שמשתתפת, השתתפה, בישלה, הביאה, הפתה, עשתה, קנתה, סחבה, סחב, בלשון זכר, סחבו, הביאו, ובאמת, תדעו לכם, זאת אומרת, אני תמיד רואה אצל דוד המלך את הנס. זה סוג של נס. תקשיבו טוב, למה זה נס? הם חסמו בצורה של גדר, חסימה. למשל, אתמול הרבנים בעין משכו את האנשים, והיו אלפי אנשים לכותל. עכשיו, שלא תבינו, הכותל הוא מקום קדוש, שכינה לא זזה ממנו. והר ציון, בסדר העדיפויות, נמצא לפני הכותל. הסיבה פשוטה. שלושה אנחנו מבקשים, ככה אנחנו אומרים, ככה אומרים חז"ל, שלושה אנחנו מבקשים. הראשון זה בורא עולם. בורא עולם, שער השמיים, נמצא באזור של הר ציון, לא יעזור לאף אחד כלום. אוכל, אתה אומר לא אוכל טעים. עכשיו, הקטע הוא, אני אומר לכל אלה, גם לירית, תעברו לשם, תעברו למפתח הגאולה, יהיה לי יותר קל לראות את התגובות שלכם. אני לא רואה כאן את התגובות, וחבל. הנה, דייל אומר שהאוכל היה טעים טעים, איפה קרמלה עוד, ואיפה כל אלה שאפו, ואתי, וכל אלה שהיו שם. אז אני תכף אדבר על, על, על הדברים האלה, אבל תזכרו שקודם כל, שם מי שהיה, לפחות כאילו מי שהרגיש את המקום הזה, מעין עולם הבא. מעין עולם הבא. עכשיו, למה אני אומר בסדר הדברים? הרי בית המקדש הוא האחרון בשלושה. הראשון זה בורא עולם שיבוא ימלוך עלינו, וזה לא משנה, הוא מולך על כל העולם. זאת אומרת, אנחנו מבקשים אותו. אחד, אנחנו מבקשים. שניים, מי אנחנו מבקשים? את דוד המלך.
דוד המלך, את משיח צדקנו, דוד המלך נמצא כעובדה בהר ציון, לא יעזור לאף אחד כלום. שיקחישו, שיגידו, שיגידו, מה שאתם רוצים. כל המלכים נמצאים בהר ציון, במקום שבו אנחנו נפגשים. זאת אומרת שהשני במעלה, זה הדמות הזאת שנקרא דוד המלך, שהוא לקח 70 שנה מהאדם הראשון, אנחנו לא מבינים את הכוח שלו, לא מבינים את היכולות שלו, את הראייה שלו, ואת ה... מפתח שהקדוש ברוך הוא נתן לו לפתוח בו, להחזיק בו את הגאולה. אז עכשיו הדברים הם בבחינת העניין, אני אעבור לשדר רק בפתח הגאולה, רגע, אני לא יודע מי זה מגיב שם, אבל תעבור לאתר מפתח הגאולה. אני כבר הדלקתי פעם לשדר רק בפתח הגאולה באמת, אבל הוא פשוט מפתח הגאולה לא נחשף. איזה גדר? מה עם הגדר? איזה גדר? רגע, אז קודם כל, אז בואו נרגע נעשה את הדברים. תעברו באמת, כל אלה שנמצאים פה, תעברו למפתח הגאולה. עדיף. אז שלא יהיה בלבול, גם לי זה עושה בלבול. אז בבקשה, אני בירכתי לפני כמה דקות. איפה שמו? איזה גדר, כנראה לא הבנת אותי, נכון? אמרתי שיש גדר פסיכולוגי, מסך, שהם בעצם לא רוצים שאנשים יגיעו להר ציון. הר ציון היה אמור להיות מבחינת המקום עומי אדם, כי אם אתה מבקש את המשיח, אז כל עם ישראל חייב לעלות לשם. עכשיו, הגדר ששמו אז מזמן, אז יש התפתחויות, אנחנו הורדנו להם את הגדרות האלה. בקיצור, אז רגע, בואו נעשה סדר שלא נצא, באמת תשאירו את הדברים על הסדר הנכון. אז קודם כל בואו ניגע בראש חודש שבט שהיה אתמול בהר ציון. ופה באמת שלוחה תודה לכל מי שעלה ובעצם זיקה את עצמו, זיקה את עם ישראל להמתקת הדינים, ובאמת מי שהיה שם חווה את ההרגשה הזאת. אתם יודעים שאצל בראש חודש אצל דוד המלך, ברוך השם, כבר השם מזכה אותנו כבר כמה שנים לעלות כל ראש חודש, וכל פעם מתווספים עוד אנשים מגיעים שלא היו וחווים את החוויה. הפלא הגדול או הבדיחה המצחיקה פה, שכל אלה שהיו פעם הפסיקו לבוא. למה? כי החרטרונה היא כבר הפסיקה לאיים עליהם, או שהם פשוט פחות זכאים. אז זאת אומרת, יש להם פחות זכויות. כי היו כאלה שבאים. עכשיו, מי שעולה ומתמיד, ויש כאלה אנשים ונשים שעולים באופן תדיר וקבוע, וכל פעם שהם במשך השנים הקדוש ברוך הוא זיכה אותם, אז תדעו שכל מי שהגיע קודם כל קיבל הזמנה מיוחדת וישירה ואישית מדוד המלך. ובמקום הזה אתם לא יכולים להבין, רק מי שיש לו באמת עין שרואה קצת את הרוחניות שיש במקום ומבין את ההרגשה שיש במקום, את ה... ואתמול זכינו להעלות צלילים של גיטרה ובוזוקי. עכשיו, מי שלא יודע, דוד המלך היה לו כינור. עכשיו, שתדעו, הכינור הזה, זה יכול להיות שהוא גיטרה, יכול להיות שהוא, כי אף אחד, כי כל שמות הכלים שאנחנו מכירים היום מול צורתם, כולל הכלים שהיו בבית המקדש בנגינת הלוויים, הם לא אותם כלים שאנחנו מזהים היום בשמם או בצורתם או בצליליהם. ותדעו שהנגינה, עכשיו בגלל שאנחנו יודעים שבכינור, וזה לא אותו כינור שאנחנו חושבים היום, הכינור הזה עם המקל שאתה מרים ומוריד, אלא אני מניח שכמו שאני מכיר, זאת אומרת זה חייב להיות צלילי מיתר
שהם בעצם מה שנקרא ניצוח של שלל כל הכלים ביחד, כי זה כבר יכולת פלאית של הבעת הרגש באמצעות כלי נגינה. עכשיו תראו, כשאתה תשמע חצוצרה או כל מיני או כלי הקשה לבד, זה פחות מעניין. הוא נחמד, אבל זה לא מעניין. אבל אם אתה תשמע אותו בהרמוניה של כמה כלים ביחד, אז אתה מבין מה זה נקרא תזמורת, מה זה בעצם ניצוח על מה שנקרא מקהלה. יש את המילה קהל ויש את המילה מקהלה. עכשיו תראו, בית המקדש של עם ישראל, שהוא אבי אבות המקהלה, אין לה ווקליות ואין לה נגין, שבכלי הנגינה. זאת אומרת, אם אתם מבינים שבעצם, בואו נגדיר רגע איך בית המקדש בזמנו, בעזרת השם בעוד רגע, יקום ויפרח, אז אני רוצה שתבינו איך עם ישראל שהיה גר בירושלים ובסביבתה היה מתעורר בבוקר. בבית המקדש היו לוויים שהיו אחראים על כל תזמורת עצומה, שיש לכל אחד יחזיק כלי אחר של נגינה. ולעומתם, נראה לכם את זה בתמונה פעם פה, פשוט אין לי יודעים. מה שאת מכירה היום, כינור, זה מעניין, אבל זה לא... גם כינור לבד, אם אתה שומע אותו כמה... זה, אתה לא... אתה מאבד את הקסם של שאר כלי המתה. אני לא... אני מפיק, ואני גם מפיק מוזיקלי, אז אני קצת יודע איך העסק הזה עובד. לכן, אז תבינו שאנחנו מבחינת הרעיון צריכים להבין איך העסק הזה היה בירושלים. כשהיו אנשים קמים בבוקר, שירת הלוויים בנץ החמה הייתה מהירה את כל העם. עכשיו, אם אנחנו נוכל להבין מה הן אותם צלילים ואותם קולות שירה ווקליים שבקעו מפיהם הקדוש ויחד התמזגו לכל שירה עצום. עכשיו אני רוצה שנוכל להבין, כשאנשים אומרים עולם הבא, או אומרים הממד המקביל, או מה שנקרא גן העדן. עכשיו, אז רק שבו נבין ונדע. בעולם שבו נמצאים המלאכים, כל אין שיחות, אלא יש נגינה. יש עשרה, כמו שרבי נחמן כותב בספריו, שנמצאים בתהילים, עשרה מיני ניגונים. ולכל ניגון יש שם, ולכל ניגון יש תדר, ולכל ניגון יש את ההרמוניה שלו ואת הכוחות שלו. בעולם שבו אתם שומעים שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, או מדבר, מלאכים מדברים עם האבות, הקדושים, כל מי שחזה את מלאך השם, שתדעו שהשיחה בין מלאכים היא בצורה שאנחנו מכנים מוזיקה, זמר, נגינה. ויש בזה מעלות, לכל דבר יש מעלה, את המעלה שלו. עכשיו, הדברים מבחינת איך שהם נוצרים, אז חייבים להבין, אם אתה עכשיו פותח את הגמרא ואת את המשנה, גם את התורה, כמה שאתה יותר אדם מוזיקלי ומבין במוזיקה ובצלילים וניגונים, אתה מבין שאתה קורא תווים. אנחנו מי שיורד לעומק של הדברים האלה, אתה ממש קורא תווים, אתה קורא יצירה מוזיקלית, שאם אתה מתרגם אותה וזה מתורגם בעולם שמעלינו או אחרינו, הוא מתורגם לצלילים כאלה של נגינה. מה שכאן הורידו זה בדרך כלל כמה סוגי נגינה, שהראשון בהם לצערנו הוא נקרא בבראשית, תראו כתוב על יובל, אני אפתח את זה רגע לשנייה ותבינו על מה מדובר פה.
על בראשית, רק רגע, ואז הוא מדבר על, רק שניונת, הוא מדבר על, על כל מי שנולד, רק שנייה, שניונת, רק רגע, כתוב על יובל, שהוא, אני רוצה להוציא את המשפט עצמו ולהגיד לכם, שנייה, טוב, אני, זה לא חשוב כל כך, אני לא רוצה שזה ייקח זמן, שנייה, בינתיים שיעלו אנשים ו... כתוב, רגע, יובל קין, רק שנייה, זה בדלת כף א', זה אחרי הסיפור של קין, כתוב ככה, כתוב, בטל את הדד יובל, והוא היה, ויקח לו למה, איך זה שתי נשים, בקיצור, בטל את הדד את יובל, והוא היה אבי יושב אוהל ומקנה, ושם אחי יובל, יש יובל ויש יובל, והוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. זאת אומרת, עכשיו תשימו לב, יש פה כינור ויש פה עוגב. המילה עוגב מתקשרת לדבר ששייך לזימה. זה נקרא שירי אגבים, או נגינת אגבים. וכינור, אני אגיד לכם מה כותב רשי על, על זה, ששם העניין הוא של ה... רק שנייה. זאת אומרת, ה... רגע. אתם יודעים שיש... רגע. רגע. בקיצור, רק רציתי פשוט רק להתייחס ל... אתם יודעים שכתוב, הרי אם אני כבר פותח פה, ש... אחרי שקין סולק מגן עדן גם הוא, וישב בארץ נאות קדמת עדן, קרוב לגן עדן, וידע קין את אשתו ותרת את חנוך והיא בונה עיר. עכשיו שימו לב פה מה שכתוב. הבונה עיר, הבונה עיר, זה אותו רעיון של מה שאנחנו קוראים היום הבונה החופשי. זאת אומרת, הארגון הזה שנקראים הבבונים, הם... הם התחילו פה את הדרך שלהם. זה מאותו מקום של קין. שפה אתה תדע שיש פה, זאת אומרת, על חנוך בנו של קין, זאת אומרת, יש שני חנוך בתורה. ובבון בכלא, בדיוק, בבון, בבון קלו. אז, אז הבבונים האלה בעצם התחילו את הדרך שלהם ממש כאן, בתוך הסיפור הזה של קין, אבל אני רוצה לחזור רגע, זאת אומרת, והוא היה בונה עיר, ויקרא שם עיר כשם בנו חנוך, לעיר קנו חנוך, ויוולד לחנוך את עירד, ועירד ילד בחיואל, וחיואל ילד בשואל, ושואל ילד למח, ויקח לו למח שתי נשים, שם האחת עדה, ושם השני צילה. עכשיו, אני אתייחס פה רגע למשהו שרשי כותב פה, שאותו דור המבול היה בעצם לוקח שתי נשים, זאת אומרת, כל אחד היה נושא שתי נשים. ככה כותב רשי, אחת לפריאה או רביעה, ואחת לתשמיש. זאת אומרת, אם אחד הוא היה יוצא לבלות, ועם השנייה, היא יושבת בבית, כאילו שתיים יושבות בבית, אבל מבחינת הרעיון, הם היה לוקחים שתי נשים. אחת ללידה, ואחת ל...
עכשיו, ומיד אחרי זה, כתוב, ואז אותה יש את הדר, ושם השנייה צילה. אז מי משתיהן היו לילדים, אז אתה מבין שזאת שבטלת הדה את יובל, הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה. והשם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. עכשיו פה גם המקרה הזה, גם צילה ילדה את תובל קין. עכשיו, אז יש לנו את יובל, יש לנו את יבל, ויש לנו את תובל קין. ומפה בעצם מתחילים כל התובל קין נעמה, ואז אומר פה אלה לוטש כלי חורש נחושת, ואז יש לנו כאן את, רגע, איפה זה? טוב, אני לא לקחתי את זה, לא על זה בכלל הסיפור. עכשיו תראו, והם, זאת אומרת, אותו כלי עוגב, אותם כלים שנקראים עוגב, הם באים לצורך אגבים. עכשיו תראו, יש עבודה זרה שכולה נעשית במוזיקה. מי שמכיר את השבטים האפריקאים ואת העבודה שלהם, בעבודה הזרה של המחשבים שלהם, הוא בא באמצעות תדרים של טיפוף. טיפוף, אם אתה מתופף בקצב קבוע במשך שעה, האיש שמקשיב וצופה, הוא בעצם יוצר בו, גם היום אתם יכולים לראות במקדשים, וגם בתוך הבתי כנסיות הם קוראים לזה עוגב. יש להם כלי שדומה לפסנתר, איתו הם עושים את העבודה זרה שלהם, זאת אומרת שם מנגנים בחרטת כנסייה, וזה נקרא ממש בשם הזה, נקרא עוגב. אז הטיפוף מכניס את האנשים לטרנס, מי שמכיר את זה, וגם היום מי שראה למשל בשמחת תורה, באירוע המזוויע הזה, ששמו להם שם סמל של עבודה זרה, אל תשכחו מה שהיה שם. זה היה יום שמחת תורה. ביום שמחת תורה, אני חייב לציין את זה, שמחת תורה זה חיבור ישיר בין עם ישראל לבוראו. במקרה הזה היה שם תקלה גדולה, שבעצם ארגנו אותם כל אותם אנשי עבודה זרה, עכשיו שאני דבין, כשאתה הולך היום, או אלה שהולכים היום למה שנקרא מסיבות טבע, מסיבות טרנס, מסיבות אסיד, מסיבות סמים, מסיבות מה שאתם רוצים. זאת אומרת, היא העבודה הזרה בעצמה. נכון. אז שם היה בתוך הסיפור הזה, היה את הבודה הזה. עכשיו, מהו אותו בודה? מה הרעיון שבו? ולמה הם שמו אותו שם? שתדעו שכשאתם רואים פסל, אז יש בו משמעות, כי כתוב לנו כיהודים, כעם ישראל, כעבריים, יש לנו איסור חמור לעשות פסלים. עכשיו, אתה יכול להגיד שהפסלים שמתכוונים זה הרובוטים של היום. זאת אומרת, שרובוטים שנראים כמו בני אדם, ועושים פעולות של בני אדם. זאת אומרת, אלו הפסלים שהם בעצם הולכים לכבוש את העולם, או אותם, מה שאנחנו מכנים רובוט. אבל שימו לב, הפסלים שעשו, זאת אומרת, אותם פסלים שמעבים עבודה זרה, זאת אומרת, אם אתם לוקחים, נכנסים לכנסייה, אתם רואים שם את אותו צלוב על אותו, אנשים לא יודעים מה זה הפלוס הזה. הם לא יודעים שכשהעין שלך רואה אין את המשולשים שיש בדגל, ואין את צורת חרב שיש בה עליו, כשצלוב עליו אותו אחד, זאת אומרת, זה סימן של כישוף. עכשיו, אני לא עכשיו אתחיל ללמד את תורת הכישוף, אמרנו שנעשה על זה שיעורים בעזרת השם, ואז תוכלו, אבל זה שיעורים ארוכים, וצריכים אולפן בשביל לשדר בהם, בשביל להראות את התמונות, בשביל להראות איך זה בדיוק נעשה, ופה זה יהיה ממש שיעור באיך הם מחשפים, וכדאי באמת היה שידעו על הכישוף, איך הוא פועל. אז תדעו, אבל שאחד מהדברים של הכישוף, הוא בעצם הצלילים, התדרים, וגם מה שאנחנו קוראים לו מוזיקה. עכשיו תראו, אז יש בעולם המוזיקה דברים שנקראים מוזיקה, צלבי הברזל, אם אתה לוקח את הצלבים האלה ושם אותם בחרבות, נראה לכם, פעם זה גם הסימן שלהם של
בבונים, מי שמכיר את ה... איך זה עובד, אם אתה מחבר שני צלבים כאלה, אתה מחבר אותם אחד לאחד, אתה מקבל בדיוק את המשולש של, של החרטת, מה שיש לנו בדגל, שני המשולשים האלה, שהם סימן כישוף, ו... עכשיו, וצריך להבין שזה שם נמצא. עכשיו תראו, אז אחד הדברים שבעצם דרכם, הם עושים את העבודה זרה של היום, ממש של היום, כמו שעכשיו אמר, שהם נכנסים לטרנסים. מה זה טרנס? מסיבות טרנס, מסיבות, הם קוראים לזה מסיבות טבע. טבע אגב, זה אחד משמותיו של הבורא. עכשיו, הם גם אומרים הכל טבע. אבל בואו רגע שניקח ונבין איפה העסק הזה נמצא, אז כל העניין של ה... למשל, המוזיקה האלקטרונית, נכון? קוראים לזה גם, הכניסו למילה אלקטרונית, יש את המילה אל, ויש את ה... את המילה אלקטרון, נכון? עכשיו תראו. אז כל המוזיקות האלה, הם בעצם עובדים על המוח. עכשיו, בשביל שהמוח, למה תשאלו את הצעירים, מה מצאו לעצמם בשעה להגיע? הרי לפי הסיפורים של אותה מסיבת טבע, אנשים הגיעו רק בשלוש בלילה למסיבה. זאת אומרת, השעות של שמחת תורה, זאת אומרת, אתה היית צריך לשמוח יהודי, היית צריך לשמוח עם התורה. במקום זה הם הגיעו מחצות לילה, ואם הייתם רואים פה מי שראה איך נראית מסיבת טבע כזאת, אתם רואים אנשים קופצים, הם לא רואים על העיניים. הם לא רואים. הם נמצאים בחוויה, זאת אומרת, שהיא בעצם חוויה של נרקוטי, של נרקומן. עכשיו, מה זה הנרקומן של מסומם? כשאתה אומר את המילה מסומם, אז הוא נכנס לסמך מם. כי אמרנו שסם זה השם של הסמך מם, ומסומם, אז הוא ממש, עם כל העבודה הזרה שלו, זה אותו אחד שיש לו ברית מילה, שהוא היה לפעמים מניח תפילים, יש כאלה שגיעו, והלכו לרקוד שמה, זאת אומרת שהמוח שלהם ניתן לידי השטן. אז תקשיבו ותאזינו ותפנימו כל שוחרי הדיסקוטקים והריקודים ואלה שהיו שם. תדעו כמה עבודה זרה אלה שביקרו במועדונים האלה, אלה שהיו שם, האומן 17, האומן 19, האומן איזה שאתם רוצים אומן, זה לא אומן ולא... בקיצור, זה בתי עבודה זרה. וצריכים להבין את זה, אנחנו לא ידענו כשהיינו צעירים, אז חטאנו, פשינו, פשענו, אפינו, וכל אחד מאיתנו שחי בעולם הזה, אז איכשהו נגע בדברים האלה. אבל מה זה, מה שקורה היום? עכשיו תבינו מה קורה היום. גם אז זה היה. זאת אומרת, בשביל שאדם ייכנס לטרנס, אז המקצב המוזיקלי הוא היה חייב להיות בנטילת סם. הנטילת סם היא יכולה להיות אלכוהול שנמצא אפילו במשקה פשוט של וודקה, שמומתק, אבל אצל אישה, למשל, אלכוהול, אישה, לפי אחוזי אלכוהול שהיא שתתה, אומרת הגמרא, ואומר שאם אישה, זאת אומרת, היא יכולה לאבד את דעתה כליל. בקיצור, אז הדברים האלה צריכים, אצל נשים במיוחד, עכשיו, אז היא בכלל מאבדת, כי אם היא תשתה, עכשיו, אם אתה תיקח ותוסיף לאלכוהול את אותם כדורים, עכשיו, שתדעו, במסיבה הזאת, שבסיבת המוות, היו שם סמים שחולקו חינם, עכשיו, סמים יקרים, זאת אומרת, המטרה המתוכננת והמכוונת מראש הייתה לסמם אותם, שלא תתבלבלו. זאת אומרת, המסיבה הזאת היא הייתה מתוכננת, אין פה שום דבר שהיה באקראי. כל הדברים האלה, עוד אנחנו, הקדוש ברוך הוא, הרי אנחנו מהרגע הראשון, מהיום הראשון שזה קרה בערב, שמוצא שבת שהתחלתי לשדר, אמרתי לכולם, מכרו אותנו, וזה הכל מתוכנן. אחר כך חשפנו את החומרים, אז זהו, אז עכשיו חכה, אני תשאלו, אני אסביר עוד מעט למה אנשים לא מתעוררים. אחד מהדברים שאנחנו צריכים להבין איך העסק הזה עובד על המוח,
זאת אומרת, הגענו כאן מעוגב ומיובל קין מבראשית, ותראו כשזה שייך להיום כל רגע ורגע. עכשיו שימו לב, אז קודם כל שנבין איך זה עובד, כי אם אתה מבין איך זה עובד, אמנם זה הסבר קצת יותר ארוך, אבל ככה אתה פותח דעת ואתה מבין. עכשיו תראו, גם אלה שתקפו אותם היו מסוממים, זה כל הקטע. את אלה סוממו עם סמי מרץ, ואת אלה סיממו עם סמים של טרפת. עכשיו, אתם יודעים שאלה מסוממים ואלה מסוממים. עכשיו, שתדעו, ברגע שאדם לוקח את הסם, ונניח שהוא גם מוזרק באותם זריקות של כל החומרים שיש בהם. ויש, רק רגע נעצור רגע בצד, נשים רגע בצד, אני עובר למשהו אחר לגמרי, לטכנולוגיה שהיא גם בתוך גדר הכישוף, אבל היא טכנולוגיה צבאית, היא טכנולוגיה של תדרים ששולטים בתודעה. וחייבים להבין שניתן לשלוט בתודעה. זאת אומרת, במחשבה, וגם כרגע, אנשים לא מודעים שהוא נכנס עכשיו, סתם דוגמה, לאיזה חנות קניות. ואם הם רוצים לשלוט לו במחשבה, זאת אומרת, עכשיו אתה נכנס לחנות שנקראת איקאה, אז אתם יודעים שהיא כולה בנויה על הנדסה מוחית. כולה. ההנדסה המוחית שאתה תיכנס לשם, ואתה תוציא לפחות כך וכך כסף שהם החליטו שאתה תוציא, ואתה תוציא. שליטה מוחית מלאה. זאת אומרת, הם מושכים אותך בגלידה של 2 שקלים, ואחר כך זה לא מסביע אותך, אז אתה קונה 2, ואתה קונה לכל הילדים, זה כבר לא 2 שקלים, זה 100 שקלים. אחר כך פלאפל וכמה שקלים, ואחר כך זה מעלה אותך, עושה אותך רעב, זה פותח תיאבון, הכל שם תשימו לב, אם תראו פעם מנה פלאפל באיקאה, אופה, למה סגרו אותנו פה? למה סגרו? במפתח הגאולה סגרו? פה יש שידור ושם אין שידור? כי אני רואה פה את התמונה תקועה, עם אח שימה ושם זכרם של הפיסטוק הארורים האלה, ומי שמחבל את הדברים. למה זה נסגר? טוב, אלה צופים פשוט שם, ופה הקפיאו. טוב, נקווה שרואים את השידור, כי הם כל רגע תוקעים אותו. טוב, יש חיבור? יש שידור במפתח הגאולה? כי פה אני לא רואה, פשוט זה נתקע לי. אם אתם רואים שהכל בסדר, אז אני אמשיך, אין בעיה. כי יכול להיות שזה רק במוניטור תקיעה. בקיצור, בואו רגע שתבין איפה זה נמצא. פשוט אני רואה פה תמונה תקועה. כן, זה נמצא בסדר במפתח הגאולה? אוקיי, בסדר. טוב, טוב, אז אם ככה, בסדר. אני פשוט, התמונה נתקעת לי, הם עושים לי, כאילו, כי מה שאני רואה ואתם רואים זה שני דברים שונים לפי מה שהם עושים. הם חודרים למכשירים ועושים את הדברים ש... הם רוצים שהם יהיו, אבל לא משנה, אני אמשיך לדבר מפה, כל עוד אתם רואים גם שם, אז אני אמנם לא רואה את זה בגדול, אבל בעזרת השם נמשיך ונראה. עכשיו תראו, בשניהם יש שידור, סבבה. אז עכשיו ככה, 31 ו-16 שם. טוב, בסדר, בסדר, אז בואו נעשה ככה. יש, בסדר. אז נחזור פשוט, אני פשוט אצלי התמונה תקועה, אז אני לא רואה את עצמי במוניטור משוחח, אבל אני אמשיך ואז נראה מה, לאן זה הולך. הם עושים לנו פה... אתם סופרים את האנשים, אה? טוב. אז בואו נמשיך. אז העניין הזה של אותם סמים, שבעצם מחלקים לאנשים, ביחד עם, אמרנו שאני שם בצד ולוקח את העניין של השליטה מוחית. יש מכשירי תדר, הם בדרך כלל, נגיד, הם לוקחים את זה למקום כזה פתוח. הם יכולים לשלוט באנשים במחשבות. הרי המוח שלנו, במיוחד אנשים מוזרקים,
כי אחד הדברים שהם, למה הם הכניסו את אותם זריקות, או שמאלצים אותנו לשתות את המים שלהם, או את ה... הרי אם תשימו לב, היום כמעט כל החטיפים שנמכרים, הם נמצאים בסגירה, לא כמו שהייתה פעם, של נייר או של... אלא סגירה שבפנים יש אלומיניום. האלומיניום הזה זה חומר, מלבד שהוא יוצר מחלות, הוא חומר שבעצם בא ל... אני לא יודע מה קורה פה לזה. רק שנייה, אני לא יודע מה קרה פה. פה זה בסדר, נכון? אתם רואים בסדר? פה אני רק לא רואה. זאת אומרת, החיבור שלי עם הזה לא בסדר. טוב, אז... אז אמרנו שה... חכה רגע, אני אמשיך על איקאה, כי פשוט אני פשוט, כל העסק הזה התבלבל פה, אז צריך לעצור אותו באיזושהי צורה. טוב. כי זה קשה שאתה מדבר ואתה לא רואה את עצמך, אתה לא יודע אם יש שידור או אין שידור, אז זה כאילו, אתם רואים והכל בסדר, אבל אצלי התמונה תקועה. אז זאת אומרת, אתה לא רואה את עצמי, בצד השני אני רואה, פה אני לא רואה, אבל לא משנה, אני אעשה, נעבור גם את המשוכה הזאת. מעניין למה הוא לא יציב. טוב, צריך לקנות ציוד יותר מתקדם. בסדר גמור. לא, אצלי אני לא רואה פשוט במוניטור. טוב, לא משנה, אני ממשיך. בקיצור, הדברים האלה שאנחנו... בוא נעשה סדר. פשוט בגלל שאני תקוע לי, זה קצת מבלבל. אז אני לוקח את זה ל... הם רואים שהחיבור אינו יציב, אז לכן זה ככה. אבל לא אתחיל להתעסק עם זה כרגע. טוב, אז בואו רגע ניקח את זה למקום שהוא אמור להיות, ואני אעשה סדר. והתחלנו לדבר על הכלים המוזיקליים, ועברנו לתדרים של אמצעים צבאיים, שאיתם בעצם הם פועלים נגד אוכלוסיות אזרחיות. איך זה פועל? זה סוג של, זה גם פעלו בזה גם בגרמניה הנאצית, גם בגטאות. זאת אומרת, זה מדכא את הנשמה. זה יחד עם העננים. התחלתי לדבר על החומרים שהופכים את האדם לסוג של משדר מקלט. עכשיו תדעו, שאתם אוכלים, קודם כל במים שאנחנו שותים, מכניסים לנו מתכות. באוויר שאנחנו נושמים באמצעות העננים והגשם, מכניסים לנו מתכות. בכמעט כל דבר שאתה נמצא בו, אוכל, מכניס לתוך הגוף, נמצאים הסוגים האלה של הגרפנים לסוגיהם שנקראים. לא, אני בסדר, אני ממשיך. פשוט צריך לפתוח כל פעם את המכשיר הזה, שאני יודע שהוא עובד פה. טוב. פה אני לא רואה, פה זה לא יעזור כלום בצד ההוא. רגע. לא יודע למה לא רואים. הנה, טוב, עכשיו כבר זה ירד לגמרי, אז עזבו. נשאיר את זה ככה. נכבה את המכשיר הגדול, ואז אני עושה שידור במכשיר קטן, ואז יותר טוב, וזהו, זה אין מה לעשות. העיקר שאתם רואים, העיקר שאתם שומעים, והכל בסדר. אז... אחד ה... אבל לא רואה... הם עושים שיבושים, נו, מה אני יכול לעשות? אתם רוצים שאני אצא ויכנס מחדש? אולי ככה נוכל, פשוט שהשידור יעבור בזרימה יותר טובה. אז מי שפה, נעשה הפסקה לדקה. אני אסיים פה, אני אנסה, ואם לא ילך, אז נמשיך עם זה אחר כך. אני דקה, עושה סיום לשידור, תיכנסו. בסדר? תכנסו עוד דקה, ואני אנסה לסדר את זה פה, אם זה בעיה מפה, כי זה גם פוגע פה בשידור. פתאום לרגע זה נסגר, אז חכו דקה.